אתי מתל מונד שואלת, איך מכינים פופקורן בסקית או בסקית נייר במיקרו עם מינימום תוספות של שומן? אז אוקיי, היי, אין כמו פופקורן בבית בערב, כחטיף מול הטלוויזיה, זה טעים וזה אפילו בריא. מסתבר שבגרגירי התירס המבוקעים על ידי חימום יש המון סיבים תזונתיים. אך יש דרכים שאינן בריאות והורסות את כל הערכים התזונתיים של הפופקורן. אחת הדרכים הלא מומלצות היא הכנת הפופקורן התעשייתי שבא בשקיות מוכנות מראש לחימום במיקרו. בתוך השקיות התמימות האלו מתחבים שומן טרנס וכמות קלוריות גבוהה. יותר מכך, התגלה כי חומצה מסוימת שמוסיפים לשקית הפופקורן התעשייתית מתפרקת כאשר היא מתחממת ולאחר מכן נספגת לתוך הדם והיא בפירוש מסרטנת. אז אני הפסקתי לחלוטין עם הקופסאות המוכנות למיקרו. גרגירי התירס בבסיס שלהם הם נורא בריאים. הם דלי שומן, עשירים בפחממות, ולכן כדאי לשמור עליהם כך. ולדעתי, הדרך הכי טובה והכי מומלצת היא לחזור לאיך שהיינו מכינים אותם פעם. אנחנו לוקחים סיר חם, מוסיפים לו בערך 3 כפות שמן זית, ואז אנחנו ממש ממליכים אותו. כמו שאתם אוהבים, כמות המלח שאתם אוהבים. לא כולם אוהבים הרבה ולא כולם אוהבים מעט. אני אוהבת הרבה. נותנים לו להתבשל, טיפונת, ואז אני מוסיפה את הפופקורן שלי, אבל בצורה אחידה. אבל בעצם בצורה אחידה, לא שיהיה עומס מדי. זהו, זאת הכמות, לא יותר מזה. שתהיה בשכבה אחת על פני השמן זית, על פני הסירה. ואז בעצם אני מערבבת כדי שהשמן יעטוף את כל התירס, את כל גרגירי התירס, בצורה אחידה, יחד עם המלח. עכשיו, מה שאני עושה, אני מכסה ונותנת איזשהו שקשוק כזה כדי שהם יתפחו בשכבה אחידה. אנחנו מחממים על אש בינונית ומתחילים לשמוע את הפצפוצים. אני אישית מתה על הרעש שלהם בסיר, אתם שומעים? כשנגמרים הידי הרעמים, ותכף זה ייגמר, אנחנו פותרים את הסיר וטורפים. הכי בריא, הכי מומלץ. כמובן שאתם יכולים להוסיף מעט חמאה, או טימין, גרידת לימון, אפילו קרמל מתוק. יש אין ספור טעמים שאפשר להוסיף לפופקורן שלכם. כמעט כל מה שאתם אוהבים ובא לכם, הופכים את החטיף הזה לנשנוש מעולה ומושחץ. אז שיהיה לכם בתיאבון ובהצלחה עם הפופקורן. לטיפים ומתכונים מלאים, כנסו לעמוד הפייסבוק שלנו או לאתר goodies.tv.